בעזרת השם יתברך, נראה בעזר האל בענייני הפרשה, בענייני הזמן, פרשת השבוע, פרשת בחוקותיי, פותחת, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, דרשו המפרשים אותם, אתם, על ידי קיום תורה ומצוות, אדם בונה את עצמו. ומואמר בחכמתו אומר, סוף דבר הכל נשמע, את אלוקים ירא, ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. אמור שמה, אמרו רבותינו בתרגום וקהלת בסופו, סוף דבר הכל נשמע, כל מה שעשה האדם, יתגלה לעתיד לפני כולם, לפני כולם. כולם יראו בדיוק את כל מה שהוא עשה. לכן, אלוקים ירא, ירא שמיים. אם חס ושלום נכשל, מהר יקדים תשובה, יבוא לתורה שמכפרת, ייתן צדקה שמכפרת. למה? כי זה כל האדם. לצוותיו שמו, כי זה כל האדם. אז כתוב פה שני דברים. א', העניין הזה שהכל יתגלה, אי אפשר להסתיר. עכשיו, אדם עושה מה שעושה, אף אחד לא יודע, אבל לעתיד לבוא, הכל יהיה נהיר, צעיר ובהיר לפני כולם. לכן, שום דבר, הכל נשמע, הכל נשמע. לכן, מה אני מציע? את אלוקים ירא, ואת מצוותיו שמור. כתוב פה שניים, מצוות ושמירה. מצוות פירושו עשייה, תעשה את הרמ"ח מצוות עשה. שמור זה הלווים, שמר פן ועל, אומרת הגמרא במנחות בכל מקומות, במכות, הכוונה להישמר מהלווים, אל תעבור על הלווים שהתורה אסרה ושלמה. מדוע? כי זה כל האדם, ממה האדם, הבחינה הרוחנית שלו, השלמות האמיתית שלו, ממה? מקיום מצוות עשה ומהזהירות מהלווים, כי זה כל האדם, את מצוותיו שמור, את המצוות תעשה ומעליו אם תיזהר, כי זה כל האדם. נמצא שעל ידי קיום תרי"ג מצוות, כמו שצריך, האדם עושה לעצמו, כמו שהביאו בשם הזוהר הקדוש, חלוקה דרבנן, דהיינו, בחינה רוחנית נפשית נצחית, על ידי קיום תורה ומצוות. וזה מה שכתוב פה, אם בחוקותיי תלכו. ואומר רש"י, מה זה בחוקותיי תלכו? יכול זה קיום המצוות, אולי זה הכוונה, כמו שאמרנו, לקיים תרי"ג מצוות. לא. הרי הוא ממשיך ואומר, ואת מצוותיי תשמרו, מתנצותיי תשמרו. גם מצוות וגם שמירה אמרנו, עשין ולא תעשין, עשה ולווין. אם כן, אז אי אפשר לומר שבחוקותיי הכוונה לקיום המצוות. אז אם כן, מה זה בחוקותיי תלכו? מה אני מקיים בחוקותיי תלכו? שתהיו עמלים בתורה. בלשון המדרש, בספרה, בתורת כהנים פה, מלמד שהקדוש ברוך הוא מתאבק שיהיו ישראל עמלים בתורה. והלשון הזה נפלא מאוד, שיש כביכול איזה מין תאווה בשמיים, שהקדוש ברוך הוא מתאבק, למה? שנהיה עמלים בתורה. אני מדבר על המושג הזה. כל פנים, בעשיתם אותם, בעשיתם אתם. על ידי לימוד התורה, על ידי קיום המצוות המעשיות, חלק העשים, על ידי הזהירות, תשמרו מלווין, ועשיתם אתם, אתם עושים את עצמכם, כמו שאמרנו, בשלימות האמיתית, כמו שאמר שלמה המלך, את מצוותיי שמור, כי זה כל האדם. זה יסוד גדול. לכן להתאמץ ולעשות באמת, עם כל התנאים הנכונים, מה שהביא בעל חרדים בהקדמת הספר, את הקיום של המצוות, קיום התורה, על הצד היותר טוב. ועכשיו אומרת התורה את השכר הגשמי שיכול האדם להרוויח כל אחד על ידי עשיית תורה ומצוות כדבעי. ונתתי גשמיכם בריתם. כי כמו שכתוב בספרי, מה הגשמים חיים לעולם, כך תורה חיים לעולם. אנחנו רואים שאם חס ושלום יש שנים שכונות, יש שנים שאין בהם גשם, הרבה בעיות, הרבה בעיות. כל יום אנחנו קוראים קריאת שמע, ומה כתוב שם? שאם אנחנו באמת נשמור את מצוות הבורא יתברך, הכל יהיה בסדר. בסדר, הכל יהיה בסדר. אם חס ושלום לא,
בעצרת השמיים. עצרת השמיים, נורא נורא. דבר ראשון, אני רוצה לדבר תחנה גשמית, אחר כך נדבר שבזה עוד עניינים רוחניים. ונתנה לציבולה, עץ השדה, תן פריון, מלא מלא ברכות, מלא מלא ברכות. וישבתם, וישבתם לבטח בארצכם, בלי מלחמות, בלי פיגועים, בלי חס ושלום כל מיני צרות. ונתתי שלום בארץ, כמו שדרשת הגמרא, אפילו חרב של שלום לא תעבור בארצכם. שכבתם בן מחריד, כפשטו וכמדרשו, כמשפטו, כפשטו, שכבתם בן מחריד. כמדרשו, שלא יהיה ארכיאולוגים שיוציאו את המתים מהקבר, אתה מבין? שכבתם בן מחריד. ואבוננו הרב זה גם כמכת מדינה. וחרב לא תעבור בארצכם, אפילו חרב של שלום. רק רוצים לעבור במדינה, איזה אומה רוצה לעבור אצלנו במדינה, להילחם עם אומה אחרת. לא הולכם איתנו, לא. ניתן להם בשלום, אבל רוצים ללכת למקום אחר, לעבור דרכנו לעשות מלחמה עם אחרים. לא. וחרב לא תעבור בארצכם. כי גם חרב כזו, חרב של שלום, כמו שאומר רבותינו, גם זה לא טוב. וכן וכן, הרבה הרבה ברכות, ופניתי עליכם. בורא עולם אומר, כביכול אני מתפנה מכל עסקיי, כך אומר רש"י, אתפנה מכל עסקיי לשלם שכרכם. כל חשקי ומגמתי ורצוני ותאוותי לתת שכר טוב לבניי. אני מתפנה, אומר בורא עולם כביכול, מכל העסקים שלי, מכל העניינים שלי, רק אליכם. למה? לתת לכם שכר טוב. והפריתי אתכם, והרביתי אתכם, והקימותי את בריתי אתכם. ברכות לאין מספר, והכל מתחיל מאיפה? מתחיל אם בחוקותיי תלכו ושתהיו עמלים בתורה. ואכלתם ישנו שם, וישנתם מחדש תצאו, ונתתי משכני בתורכם. עכשיו זה עולה, מפעם לפעם הברכות עולות ביותר. נתתי משכני בתורכם. אומר רש"י, מה זה נתתי משכני בתורכם? שזה בית המקדש. כבר אמרנו לא פעם ולא פעמיים, דאבוננו הרב, אנחנו 1950 שנה מחורבן בית המקדש. יהי רצון שיבנה במהרה בימינו לאלתר. לכן, במחילה מכבודנו, אחרי כל כך הרבה שנים בלי בית מקדש, אנחנו לא יודעים גודל החיסרון, גודל ההיעדר, גודל החורבן שאין לנו בית מקדש. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, והתהלכתי בתוככם. מה זה התהלכתי? ונתתי משכני בתוככם, זה בית המקדש. הנה, די לנו, בידיעה שאומרת הגמרא במסכת יומא, ברגע שחרב המקדש, בטלה נבואה מישראל. גם כן את זה אנחנו מבינים. מה זה נביא? מה זה נביא? נביא זה הקשר היותר גדול שאדם בצורה אנושית שלו יכול להגיע לבורא יתברך שמדבר איתו, הוא משורה ברמב״ם, אולי פעם אני אקריא את זה בלי נדר. בהלכות יסודי התורה פרק שביעי, מה זה העניין של הנביא? לנו אין היום נביאים, מה נעשה? אין לנו מקדש, חסר לנו את כל זה. אז דבר ראשון, נתתי משכני, זה בית המקדש. ואחר כך, ולא תגעל נפשי אתכם. אומר רש"י, מה זה לשון גאול? גאול זה לשון הפלטה. כמו שאנחנו אומרים, שצריכים להגעיל את הכלי. אדם שהיה לו כלי, בישל בו, למשל, כלי חלבי, בישל בו בשר, או חלילה בשר טרפה, אז הכלי הזה נאסר. למה? כי בדפנות בלועים בו איסור, בלוע בו איסור. מה צריך לעשות? להגעיל אותו. מה זה להגעיל אותו? אומר רש"י, לשון הגעלה, לשון נפלטה. כמו שאיך נגעל מגן גיבורים, בקינה של דוד המלך עליו ושלום, כשנהרגו שאול המלך ובני הנתן ושאר האחים, אז דוד המלך עשה קינה נוראה, משורה בספר שמואל, מבהיל הרעיון, הקינה שלו. אז שם כתוב איך נגעל מגן גיבורים. מה זה נגעל? אמרו המפרשים, כשהם היו יוצאים למלחמה בזמנו, כל אחד היה לוקח בידו את המגן. המגן היה בידו לעצור את החצים של האויבים. ממה היה עשוי המגן? מעור. עור. היו מותחים אור מאוד מאוד, מורחים אותו הרבה הרבה שמן, וכך כל חץ שהאויב היה יורה, היה פוגע במגן, מחליק וניתז. אבל אם נגעל, יצא ממנו, נפלט ממנו השמן, אז זה חתיכת אור בעלמא, אז החץ היה קורע את האור ופוגע באדם. זה דוד המלך בוכה. איך נגעל מגן גיבורי, שיצא ממנו, נפלט ממנו כל השמן, וממילא החיצים פגעו באנשים, שאול ובניו. אומר רש"י, לא תגעל, אין רוחי קצה בכם. כל געילה לשון פליטת הדבר הבלוע בו.
כמו נגאל מגן גיבורים, והם מביא עוד פסוקים כאלה. אז ככה מפרש רש"י, שהחור של המגן שהיה עשוי בשמן והחליקו ושיחליק את החץ, אז נגאל יצא ממנו החץ פגע בו. אומר הקדוש ברוך הוא, לא יהיה חס ושלום ריחוק ביני לביניכם. לא יהיה כאן, נגאל נפשי, חלילה, לא יהיה דבר כזה. וכך אומר התרגום, ולא ירחק, אין כאן ריחוק. הדבקות בבורא יתברך, כמו שאמרנו קצת שרים, שזה השיא השלימות, ואני קרבת אלים לי טוב, זה שיא השיאים. עד כדי כך, והתהלכתי בתוככם. זה הכי הכי הכי, המדרגה הגבוהה ביותר. אומר רש"י, אטייל עמכם בגן עדן. לברר את המושג הזה אינני יודע, אבל הטייל עמכם בגן עדן זה שיא השיאים שאדם יכול להגיע. כל לשון טיול ברשו רבותינו לשון שעשוע. הרי מה עשו בגן עדן? בגן עדן זה לא מקום של אכילה ושתייה, אלא כמו שאומרת הגמרא, שהצדיקים יושבים, התורתם בראשם וכולי, כולם מכירים, מקום קשר וחיבור עם בורא עולם בדרגות היותר גבוהות, היותר נישאות, היותר עמוק. וזה הנחת השעשוע, הטיול האמיתי עם בורא עולם. והתהלכתי בתוככם, אטייל עמכם בגן עדן. זה השיא השיאים שהיצור אנושי יכול להגיע. כאחד מכם, פרק, אומר רש"י, מה המשך הפסוק? והייתי לכם לאלוקים ואתם תהיו לי לעם. פירוש. מה זה? יכול, לא תראו ממני, לא יהיה לכם יראה מבורא עולם, הרי כזו הבטחה נפלאה, התהלכתי בתוככם, אל תהיה למכם בגן עדן כאחד מכם, ולא תהיו מזדעזעים ממני. אז אם כן, חזרנו להיות כידידים וחברים שווים. לא, והייתי לכם באלוקים. וזה, יש ליישב גם כן את מה שאור החיים הקדוש אומר, הרב הקדושים. עומד על שאלה, וכאן הוא כותב לא פחות מ-42 ביאורים להסביר, ליישב את השאלה שהוא שואל. מדוע שהתורה הקדושה רוצה ללמד אותה עניין להיות עמלים בתורה, אז היא משתמשת בלשון תלכו, אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. למה צריך לדבר בלשון הליכה? למה בהליכה? תגיד, אם בחוקותיי תלמדו, אם תורתי תעיינו, אם תורתי תעמלו, ואז צריך להגיד לי בחוקותיי תלכו, ואחר כך אני שואל, מה זה ההליכה הזו, מה זה בחוקותיי תלכו, עד שאומרים לי, זה המילים בתורה. תגיד, ישר. אבל לפי מה שכתוב פה, יובן היטב. הוא אומר, 42 תירוצים, 42 אופנים לשאלה, אחר כך נקרא כמה מילים לדעת. אומר, אבל לפי דרכם יובן, כיוון ששיא השיאים זה בהתהלכתי בתוככם, ‫לכן פותח הפסוק בלשון הליכה. ‫הליכה כנגד הליכה. ‫אתם תלכו בחוקותיי, ‫אתם תלכו ותקיימו את מצוותיי, ‫עשי והתהלכתי בתוככם, ‫אטייל עמכם בגן עדן, ‫כמו שאמרנו, שזה המושג העמוק, ‫עמוק, עמוק וסתום, ‫שזה שיא השיאים, יהיה לכם. ‫הליכה כנגד הליכה. ‫ואז, כשיש קשר עם בורא עולם, יש את נתתי את משכני בתוככם, בית מקדש, נבואה. אי אפשר לשער, כמו שאמרתי, אנחנו כבר אחרי 2,000 שנה כמעט של חורבן, מה הפסדנו ומה זה הקשר הזה, מה זה החיבור הזה עם בורא עולם. אני רוצה לספר סיפור, הבאתי אותו איתי, מעשה אמיתי שהיה לפני כ-70-80 שנה, היה רב גדול, צדיק יסוד עולם. ‫כמו רבי שלמה שטנצל, ‫זכר צדיק לברכה. ‫הוא נפטר, אם אני לא טועה, ‫בתרצ"ה, ‫בהיותו בן 35 שנה. ‫צעיר. ‫ואחרי פטירתו הדפיסו במשפחה, ‫בנים, אבא שלו, ‫הרי בחיים, ‫אתם חכם גדול, ‫ספר בשם קהילת שלמה. ‫ככה זה חידושים, ביאורים, ‫פלא ופלא. ‫לפני 5 שנים, ‫בתשע"ג, ‫הוציאו את הספר הזה מחדש ‫למשפחה, ושם ‫הדפיסו קצת תולדות חייו. ‫לא יאומן כי יסופר. ‫הדפיסו פנקס, כמה דפים, ‫מפנקס שהיה רושם כל יום ‫את המעשים שלו עם חשבון נפש. ‫לא יאומן איזה סדרים של לימוד, ‫איזה התמדה עצומה, ‫ואיזה דקדוקים קטנים ‫שעל כל דבר הוא כותב, ‫השם מכפר בעדי, השם מכפר בעדי, ‫השם מכפר בעדי.
דוגמה, מביא שם ראיתי, שנכנס פעם מישהו יוצא לדבר איתו, וטוב, פעמים אדם נכנס, מוכן לדבר איתו, אחר כך כותב הפנקס, ודאבוני הרב, 3 דקות דיברתי עם פלוני, השם מחפר בעדי איתו. 3 דקות? אם הוא אומר, 3 ימים, אני מבין, באמת צריך, השם מחפר בעדי, 3 דקות. פלט, כהנה וכהנה, דברים יהודי כמעט בן דורנו, פלאות, מי שקורא שם זה ספר מוסר עצמו, הביאו את הפנקס שלו לפני רבנו הגדול החפץ חיים זצ"ל, להסתכל בזה קצת, ואמר משפט נוקב, אומר, בוודאי הוא היה אדם גדול, שהחפץ חיים זצ"ל יגיד על מישהו משפט כזה, זה מביא לרעיון, מביא לרעיון, בוודאי היה אדם גדול. למה אני מזכיר את זה? שם בהקדמה מובא סיפור על המחבר בשלמה זצ"ל, מה שאביו כותב עליו, הרי שהוא נפטר הוא כתב עליו קצת תיאורים מי זה בנו. הוא אומר, אכתוב דבר פלא, להבין טוב מה זה והתהלכתי בתוככם ונתתי משכני בתוככם. אכתוב, האבא כותב את זה, אכתוב דבר פלא מה שיראה לו לבני. מה? הוא נתקבל להיות רב באיזה קהילה שם בפולין, והיה שם רב מישיבה ומורה צדק, היה הפוסק של המקום. עד יום פטירתו. והנה בנו של המחבר רבי שלמה זצ"ל בשם נחום, היה לו בן בשם נחום, נהיה חולה על רגלו. היה איזו מחלה שמתרפואה שלמה לכולם, נחלה ברגל שלו, והיה צריך לנסוע איתו לעיר ברסלב, שם הייתה עיר גדולה בפולין גרמניה, שם היו מומחים, רופאים, היה צריך לנסוע בשביל הבן שלו שלא ענף אחד, נהיה חולה ברגל. והיא הגיעה לעיר, הבן עם בנו נחום, רבי שלמה עם בנו נחום. וכשבא לשם, נכנס אצל הפרופסור הגדול שהיה שם בעיר, אמר לו הפרופסור, תכף, מוכרחים לחתוך לבן את הרגל רחמנא ליצלן. ואם לא, אם אתה תתעכב ונשאיר אותו כך, יש לחשוש שבתוך מעת לעת, פירוש, תוך יום אחד ילך לעולמו וימות. כנראה שהיה איזה זיהום או הרעלה או משהו, אני לא יודע, ואומר לו הפרופסור גוי, שהוא היה באמת פרופסור גדול שם בעיר, ואומר לו, אין מה לעשות, המצב חמור, אם אתה רוצה להציל את החיים של הבן שלך נחום, אז אתה חייב לעשות מיד ניתוח, אני צריך להפוך את הרגל, ככה ינצל. ואם יתעכב ונשתהה, תוך מעת לעת, תוך 24 שעות, נגמר הסיפור, ילך לעולם. והיא סכנה גדולה, כך אומר הפרופסור הזה. והאבא, בשלמה זצ"ל, לא רצה להסכים על זה. ככה מיד, עשה דבר כזה. מה עשה הפרופסור הזה? דיבר עם הרב שהיה שם בקהילה, בעיר. היה הרב מהטעם של המלכות. אמר, תבוא מיד אליי לקליניקה שלי. הפרופסור הזה מזמין אותו. כי אני צריך להתייעץ איתך, תבוא אליי, כך הוא קורא לרב. ותכף בא הזה אל הקליניקה שלו ודיבר עם רבי שלמה, תסכים אל הדבר, אין מה לעשות, תסכים, הוא אומר לך, הפרופסור הזה הוא המומחה והוא הרופא היותר גדול שיש בעיר שלנו. לא מדברים פה עם אחד מתחיל שלא יודע, הוא הפרופסור היותר גדול שיכול להיות. אז אם כן, תשמע בקול, מה לעשות? מה, צריך להציל את החיים של הילד, אנחנו, זה מסוכן, הוא אומר לך, תוך 24 שעות, אם לא נטפל בו, חלילה, חלילה, אבוד. ואפשר לסמוך עליו. כך אומר לו הרב מטעם שהיה שם בעיר. אמר רבי שלמה, מה נעשה במצב כזה? השם ישמור, אתה מורה עושים לכל דבר רע. מה יעשה במצב כזה? אמר, אני אטיל גורל. אני אעשה גורל. איזה גורל? כתוב במדרש, הרב חידה עליו שלא מביא את זה, במדרש משלי כתוב ככה, אם ביקשת ליטול עצה, מן התורה היה נוטל. תיטול עצה מן התורה. איך? מה זה ליטול עצה מן התורה? בשלמה, כשהיה מקדש, לא היה נבואה, אז נביא, התפקיד שלו העיקרי של נביא, היה להגיד לכל אחד ואחד מבני ישראל מה חובתו בעולמו, לשם מה הוא בא לכאן. לשם מה הוא בא לכאן.
זה לא מין שירות מודיעין, אתה מבין? שצריך לשאול אותו כל מיני דברים, איפה זה, מה קרה לזה, לא. הוא היה מגלה לאדם לפי שורש נשמתו, מה חוותו בעולמו, איזה דברים במיוחד הוא צריך לתקן ומה הוא צריך להשתדל. זה היה התפקיד של נביא. כך כותב הגאון בווילנה בביאורו לספר יונה. הוא ראה בספרים. ואתה רואה שהיה אצל שאול המלך שנאבדו האתונות של אביו, קיש, אז הלכו לחפש את האתונות. הוא והנער המשרת, מה שכתוב בספר שמואל. הלכו, אחרי שלושה ימים, אומר לו שאול המלך, עליו השלום, והנער, בוא, חוזרים הביתה. אומר לו, אבל סליחה, עדיין לא מצאנו את האתונות. לא, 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 לא מצאנו. אומר, לא, לא, לא. פן ידאג אבא לנו, אבא שלי קיש, ויראה שהלכנו שלושה ימים, שלושה לילות, ולא מצאנו, הוא התחיל עכשיו לדאוג לא על האתונות שנאבדו, אלא עלינו, מה קרה? וזה פלא. אומר יהודה חסיד, אני אומר מאמר מוסגר, אומר יהודה חסיד בספר חסידים, מכאן יש לנו ללמוד מה זה כיבוד אב ואם. הרי שאול היה גיבור שאין כדוגמתו, והראיה, שהבן שלו, יונתן, הבן של שאול המלך, יכל לצאת ללחם עם הנער שלו עם גדוד פלישתים, כמו שכתוב בספר שמואל. אחד יוצא נגד גדוד פלישתים ומנצח אותם, זה הבן. אז תבין מי היה שאול המלך על המשלות, כמה היה רב גוברי ונפיש עלי. ועם כל זה, אומר די, די, עד כאן, עד כאן. אבא שלנו יכול חלילה לדאוג לנו, נגיד איפה הבן שלי, מה קרה, אולי זה, אולי הוא יהיה בדאגה, לא, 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 לא. הלכו, אתנו כפרה, חוזרים הביתה. עוזרים הביתה. אומר בידה החסיד שאדם תמיד ידע שיהיה כבוד אבי ואימו אצלו דבר ראשון ולא לגרום עם דאגות. יש אחד נוסע, לא אכפת לו, אבא שלו דואג, מה קרה, איפה הוא נמצא. הרי חודש חודשיים יכול להתקשר אל הרבה, נגמר לי הכסף, תחזור לי קצת, אתה מבין? תחזור לי, עכשיו נזכר. זאת אומרת. לא, להשתדל ולהתאמן שהאבא ואימא לא ידאגים, זה דבר ראשון. מה כתוב שם בספר? אמרו, יש שם נביא. יש פה בעיר נביא, שמואל הנביא על הראשון. בוא נלך אליו. למה נלך אליו? בשביל שגלה איפה האתונות, זה לא שירות מודיעין. אלא, בשביל מה הלכנו שלושה ימים ושלושה לילות ולא מצאנו אותם? יש כאן משהו מהבורא יתברך. הוא בא להגיד לנו איזה עניין. מה צריכים לתקן? מה צריכים לראות? בשביל זה הלכו אליו. לא שיגיד איפה האתונות, איפה פה בחצר הזה, במקום הזה. אלא לדעת מה עשו ברי עולם, למה הלכנו, יש כאן איזה דיבור איתנו, ברי עולם מדבר. היה נביא, היה אומר, צריך לתקן את זה, צריך לעשות את זה, צריך לשפר את זה, צריך לעלות בזה. אין לנו היום, אין. מה נעשה? אומר הרב, בשם הרב חידה, תיטול עצה מן התורה. שני פשטים. פירוש ראשון, מן התורה, לפתוח ספר ולראות את הפסוק המזדמן. פעמים, כשאדם נמצא במבוכה, יתפלל לבורא עולם, ויגיד, ריבונו של עולם, אני לא יודע מה לעשות, אז תעזור לי. ייקח ספר, ספר תהילים, ספר אחר, ומש, ויפתח. ולפעמים, יש לו תשובה מן השמיים. הפסוק הראשון שהוא רואה בראש העמוד, זה התשובה. כמובן, שלא יחפש פסוק שהוא רוצה, אתה מבין? חפש, חפש, יצא הפסוק שאני רוצה, לי העושר ולי הכבוד, יצא בדיוק מה שרציתי. אלא ככה, אחרי תפילה, אחרי תחנונים, מספרים על הגאון מהרש"ן מברזן, שהיה שר התורה ועמוד הוראה בדורו, שתמיד היה ככה, היה מונח אצלו תנ"ך על השולחן, והיה שאלה חמורה, בא לשאול אותו, היה פותח ומנה, ככה זה התשובה. צריך להיות אדם בעל מדרגה, בעל מעלה. כל פנים, כך אומר רב חידה, כתבו, בכלל זה לפתוח הספר ולראות פסוק המזדמן. זה נקרא עצה מן התורה. יש מפרשים עצה מן התורה מתלמיד חכם גדול. למה? כי התלמיד חכם עצמו נקרא תורה. רבנו המאירי אומר, כל המכבד את התורה, משנה באבות, אז מה? מכובד אל הבריות. אומר, מכבד את התורה, מכבד תלמידי החכמים שנקראים תורה. וכך אומרת הגמרא במסכת מזרחין, כמדומני בדף ע"ז, היה שם איזה ויכוח בין שני תלמידי חכמים גדולים, המורים קדושים, אז אחד אומר לשני, תורה, תורה, אימרי ודיכרי, איך לפלח, הוא פונה לחבר שלו ואומר, תורה, תורה, כך הוא קורא לך, האם מתחלף לך בין איל ובין כבש? איל ובין שנתיים, כבש ובין שנה.
אז מה אתה, אנחנו מדברים על זה, אתה עונה לי בזה? אז איך הוא קורא לו? תורה, תורה. הווה נוטל עצה מן התורה, פירוש, תלך, תתייעץ עם תלמיד חכם גדול, הוא יענה לך, יש סייעתא דשמיא. כל פנים, נחזור עכשיו לסיפור. האבא נמצא עכשיו במצב חמור. הפרופסור אומר לו, והרב בא ואומר לו, תקשיב, הוא פרופסור, הוא לא מתחיל, הוא יודע. אין ברירה, מה נעשה? אין ברירה, מן השמיים, רוצים להציל את הילד, שלא ילך לעולמו. אם לא, אומר לך, תוך 24 שעות הוא איננו. אמר, אני אעשה גורל. כמו שאמר רב חידה. היה לו ספר תהילים בחוקו, פתח אותו. אמר, מה שיגיד לי, מה שיציל הפסוק הראשון, זה תשובה מן השמיים. פתח אותו פעם ראשונה, ויצא בעמוד, כך רבי שלמה עשה, והיה בראשו הפסוק, יעברו ברגל, שם נשמחה בו. זה יצא לו פסוק ראשון. פירוש, תשאיר. הכי אמר, נפתח פעם שנייה. פתח תהילים פעם שנייה, ויצא עמוד, שורה ראשונה, מה כתוב שם? רגלי עמדה במישור. זו תשובה שנייה. אמר, פעם שלישית אני אפתח. ויצא בעמוד, הפסוק הראשון, אם אמרתי מתה רגלי, אז דרך השם יסעדני. אמר, עד כאן. אם כן, בשמיים אומרים לי, לא, לא מקבל את הניתוח. נסע איתו מיד, תכף, מיד יצא מהעיר ההיא, נסע לווינה, שם הייתה העיר המרכזית, שיש שם גם כן הפרופסורים היותר גדולים, לקח אותו שם לרפואה, ושם השאירו אותו בחיים ולא חתכו את רגלו, כמו שאמרו לי מן השמיים. והספר התהילים הזה, כך הוא אומר, נמצא אצלנו, והוא באמת פלא, עד כאן דבריו של האבא. אז הנה, נכון, אז יש את האופנים הללו, אבל אנחנו רוצים את המקדש, רוצים נבואה, רוצים את הקשר ואת הלכתי בתוככם, אתם לכם בגן עדן, זה עיקר היקרים. איך מגיעים לזה? פתחה התורה ואמרה, אתה רוצה? בבקשה. אם בחוקותיי תלכו, תזכו, והתהלכתי בתוככם. ראי, משכני יהיה בתוככם. כאן מונח הכל. השבוע, כידוע, זה יום ההילולה של רבנו הרמח"ל זצ"ל. ביום שישי, כ"ו בחודש, יסוד שביסוד, כידוע. הרמח"ל בא מסילת ישרים. ואנחנו כמנהגנו בכל שנה לקרוא ולהקריא מדבריו הקדושים, לדעת את הדרך אשר ילכו בה ואת המעשה אשר יעשו. אומר הרב, אני רוצה להקריא, הרי קראנו פה מה מעלת התורה ומה כוח התורה, עזוז נורותיה וגבורותיה, תתי שלום בארץ, ואחד מכם רבבה ירדופו, לנצח. וצריכים את זה בפרט בזמן שלנו, שנשיא ישראל הרימו ראש, שונאי ישראל הרימו ראש, ושבכי יחתוך להם את הראש. אתה מבין? ורוצים כל הזמן מאיימים וכולי וכולי. מה התפקיד שלנו? מה אנחנו צריכים לעשות? מה? כמעט כל שנה, בסמוך ליורצייט של רבנו הרמח"ל, אני חוזר על דבריו הנוראים, נוראים, מה שהוא מלמד אותנו במאמר דרך עץ חיים. מביא שם, בדף ר"ב בספר, מעתיק מדברי רבותינו, רבותינו הקדושים, בספר הזוהר, בכמה מקומות, ואומר, הנה ממאמרים אלו, המאמרים שאני הבאתי לך פה, במאמר שלי, דרך עץ חיים, מאמר עמוק ומפורט, תבין ותשכיל בשכלך הזך, כל אחד, בעולם נתן לו חוכמה, בינה, דעת, וזה לכולם, הרי בתפילה אנחנו אומרים, זה מוצאי שבת, אתה חננתן. כל אחד אומר, קיבלתי ממך את החוכמה בינה ודעת, אתה חננתן. אז תבין בשכלך הזך, כי אין תרופה למכתנו, לחורבן, לגלות השחורה, למציאות העלובה שלנו עכשיו, במשך החורבן הזה של 1950 שנה, המכה הזו, שהיא המכה יותר גדולה, חורבן הבית. מה הרפואה? אין תרופה אחרת, רק אחת, כי אם בעסק התורה. של כולנו, בלי יוצא מן הכלל. תורה ניתנה לכל בית ישראל, מהגדול ועד הקטן. ברגע שאדם מתחיל לדבר, התינוק כבר אביו מצווה ללמדו תורה. תורה ציווה לנו, משה מורשה, קהילת יעקב. כל שיכול לדבר, אתה מבין? דבר ראשון, ללמד אותו תורה. ככה לך ברמב"ם, ככה בשולחן ערוך. ואין לך דבר המחליש כוח הסתרא אחרא, כי אם עסק התורה.
רוצים לנצח, רוצים שהקדוש ברוך הוא יהיה לימיננו ויתקיימו כל הברכות. ברכותיי תלך, מה שקראנו. עסק התורה, אין לך דבר שמחליש, מחסל את כל כוחות הטומאה, את כל השטן דגונדא דליה, כי אם בעסק התורה. וכאן הוא מביא את הסיפור הנורא. כולם יודעים, קראנו פרשה שעברה, פרשת בהר. בשנה הזאת יישוב ראשון אחוזתו. בזוהר, בחלק ראשון, אומר, שנה הזאת, גימטריה, זאת בגימטריה תפחית. פירוש תפחית. זאת בגימטריה תפחית. שהיה הזמן הזה, השנה הזו, מסוגלת שעת כושר וגאולה. אבל, כמו שאמרו הראשונים, הריטב"א במסכת עבודה זרה, כמדומני בדף ט', יש ימים, יש זמנים, תודה רבה, שהם זמן מסוגל לגאולה. בספרים קוראים לזה עת פקידה. דהיינו, שאם אנחנו, בני ישראל, היינו מכשירים את עצמנו בפעולות טובות, בלימוד תורה, בגמילות חסדים, בין אדם לחברו, בין אדם למקום, כדי בעת, אותה שנה הייתה נהיית שנת גאולה. ואם לא, פחד. פחד. אומר רבנו הריטב"א, אותה שנה שהייתה מסוגלת להיות עת פקודה וישועה לבית ישראל, מתהפכת חס ושלום לעת צרה ליעקב מנבשע. עת צרה. ככה זה. אם זכינו, אז השנה הזו תהיה שנת גאולה וישועה. ואם חס ושלום לא זכינו, ולא השתדלנו כדי בעי, ולא עשינו מה שמוטל עלינו כנכון, להפך. אם אמר הזוהר בשנה הזאת ישוב ראש אל אחוזתו, זאת בגימטריה תפחית, אז אם היינו מכשירים מעשינו, היינו באמת נגאלים. לא זכינו, ואז היה הגזרה הקשה, מה שנקרא הגזרות תחתת. מה, כמו שכולם יודעים, היה המרד הגדול של הקוזאקים במלכות רוסיה, ומלחמה עצומה הייתה ביניהם, וכמו שאומרים העולם, שני גויים מתקוטטים, מי מקבל את המכות? היהודי. למעלה מרבע מיליון אנשים יהודים נהרגו בגזרות הללו, אכזריות שכמעט לא מצאנו להם חבר ורע. אמרתי פה פעם, אחד מרבותינו שהיה באותה תקופה, זה לא נחתה, זמן רבנו השח, ואתה, כל גדולי העולם הם עצמם ברחו, סבלו. היה רבי נתן נטע הנובר, השם יקום דמו. הוא היה בשנה ההיא, והוא מתאר, הוא הדפיס איזה חיבור, יבד מצולע זה נקרא, מאוד מאוד קשה לקרוא מה שהוא מתאר שם. אי אפשר להאמין איזה רוע, איזה אכזריות, אכזרית של הקוזקים הארורים, מה שעשו בבית ישראל, קהילות שלמות נהרגו, כמו שאמרנו, קרוב ל-250 אלף יהודים, באותם שנתיים הללו. חבר שלי סיפר שהוא פעם היה קורא בזה והתעלף. התעלף. מרוב מה שהוא ראה שם, אפילו בתשעה באב קשה לקרוא את זה. כל פנים, מספר את התלאות הנוראות שהיו באותם שנים, הגזרות הללו. לא זכינו, הייתה שנת גאולה, שנה הזאת ישובו, לא זכינו, נתהפך חלילה להפך. ואז היו מקדושי העליון, אחד מהם, מההרוגים, כמו שכולם יודעים, היה רבי שמשון אוסטרופולה, איש אלוקים קדוש ונורא, כמדומני הרב חידה מביא שהיה לו גם מגיד מן השמיים, שהיה בא מגלה לו תורה, ספרי תורה. יש לו את הסגולה הזו של מה שאומרים בערב פסח, מודפס באגדות. וסיפרו הרבה אנשים שעברו את המחנות ההשמדה, אושוויץ וכו', שהיו אומרים כל שנה את הסגולה הזו, זכו להינצל. ככה מובא בספרים. איש אלוקים קדוש, רבי שמשון, הוא גם כן היה מהרוגים בארמונות הרבים, גם הוא נהרג בגזרות תחתת. וכאן מביא הרמח"ן זצ"ל עדות מופלאה, דברים מעוררים, קוראים את הלב. וכמו, מה הוא אמר? שעל ידי שאנחנו, אתה ואני וכל אחד מאיתנו, מתאמצים בלימוד התורה, זה הניצחון שלנו, זה הגבורה שלנו, זה מחריט כל אויב ומתנגד. אין דרכה דבר המחליש כוח סתרי אחרא כמו עסק התורה, וכמו שהוגד לנו בימי המנוח. החסיד המקובל הגדול, הרב רבי שמשון אוסטרופולר, גם כן אמר בשם מקום דמור, הוא גם כן היה מהרוגים, סיפרו שהוא היה יושב בבית המדרש והיה עוסק בתורה, היה לבוש תלית ותפילין, ונכנס קוזק אחד ארור,
הראה את הרב יושב, תלמד מהירות כחמה, עוסק בתורה, בא אחרי גבו, ודקר אותו בחרב, ומשך את הלהב עד שהגיע לקשר של תפילין, אז יוצא נשמתו בקדושה וטהרה. רבי שמשון. הוא, החסיד הגדול הזה, המקובל הגדול, כשהייתה הגזרה בשנת תף חטא רחמנא ליצלן, השביע הרב רבי שמשון את השטן, השביע אותו, תשיב ותענה לי תשובה. מה? ושאל, על מה ולמה אתה מקטרג על עמנו בני ישראל יותר מכל האומות? מה אתה רוצה מאיתנו? כל הזמן גזרות, כל הזמן פרעות, פיגועים. מה אתה רוצה? גלויות, כל מיני צרות כלל ישראל עליו. 70 אומות יש, טפל בהם. מה אתה דווקא רוצה מעם ישראל? מה אתה מקטרג עליהם יותר מכל האומות? שביע אותו, תענה. אני דורש תשובה ממך. טוב, היה מוכרח לענות לי, השיב לו. התבטלו מכם שלושה דברים ואני אחזור מכתרוגי. אתה רוצה לדעת תשובה, אני אמר לך. אם אתם, בית ישראל, תפסיקו שלושה דברים, אז אנחנו אומרים, נהיה חברים וידידים. אני כבר לא אהיה מקטריג, לא אתענה לכם תעמיד. נו, מה? ואלו הם, שבת, מילה ותורה. שומע? ואלה שלוש בריתות, שבת היא ברית, תורה היא ברית, ומילה זה ברית. מיד השאיר לו הרב רבי שמשון, ככה אתה מציע? זו ההצעה שלך, נעשה שלום, נבטל שבת, תורה ומילה? לא. יובדו הם, כהנה וכהנה, ולא תתבטל עוד אחת מתורתנו הקדושה. לא, זה לא יצא, זה לא עסק. אתה מציע לנו דבר כזה, חלילה, לא יהיה כזה. אפילו חד ושלום, עוד כפליים, כהנה וכהנה. לא רק רבע מיליון, כהנה וכהנה. אבל אנחנו לא נפסיק אף פעם עסק התורה, שבת ומילה, בשום פנים ואופן. ולא תתבטל עוד אחת מתורתנו הקדושה, בשום פנים. אומר הרמח"ל זצ"ל, הרי תבין ותדע שכל הקבלות שנתתי לך והנה אמת בלימוד תורתנו הקדושה ליצר הרע, לסתרה הרע, שם המוות ולאחינו בית ישראל שמחים. הרבה פעמים חזרנו על הדברים הקדושים הללו. רבותיי, זהו. אם אנחנו רוצים גאולה, אם אנחנו רוצים שאנחנו ננצח את השטן דגון דבילי כל אויבי ישראל, אז כאן התשובה שאין לך דבר שהוא שם המוות לאלה רק בעסק התורה. לכן, פרט עכשיו, שאנחנו מקרבים לימי חג השבועות, מתן תורה המחודש של השנה, הוא מדבר על זה, אז צריכים כל אחד ואחד כפליים לתושייה בלימוד התורה. הרי אנחנו עכשיו נמצאים, כמו שאמרנו, בסכנה, מאיימים ומאיימים, כל אחד יודע. אז מה יגן, מה יציג, מה? רק כוח התורה, ויצר הרע ומסתרח רע, לימוד התורה הוא שם המוות ולאחינו בית ישראל ושם חיים. זה אמר רבנו רמח"ל זצ"ל. אנחנו מביאים פה, מעריך בזה, אבל הנקודה הזו, רמח"ל היה איש אלוקים קדוש ונורא, מי לא יודע. ואמרנו פעם, והשנה התחדש לי חידוש שלא ידעתי, שמי שיודע, שמו משה, ושם אשתו ציפורה, והיו לו שני בנים, והוא עלה לארץ ישראל. הוא עלה לארץ ישראל, אבל לא זכה להיכנס לארץ ישראל. למה? כי הוא הגיע לעכו, ושם הייתה בארמונות הרבים מגפה, והוא נפטר שם. עכו זה לא ממש ארץ ישראל. והוא כתב ספר, תקטו תפילות. אז תשמע טוב, הוא שמו משה, ואשתו ציפורה, ושני בנים יש לו, ובא לארץ ישראל, ולא נכנס לארץ ישראל, וכתב ספר, תקטו תפילות. אז כל אחד מבין מה זה. והשנה נתחדש לחידוש שלא ידעתי. הוא נפטר בכ"ו באייר שנת תק"ז, באותו בן 40 שנה. כ"ו באייר, מישהו בדק לי ואמר לי, יוצא באיזה יום? שבת קודש. מי נסתלק לחייל המבט ביום שבת קודש? של הבן, תשמע טוב. והוא אומר לנו, תשמע מה אני אומר לך מפי רבי שמשון, רוצים גאולה, רוצים ישועה, רוצים ניצחונות, אין לך דבר המחליש כוחו של השטן וכל אלה שלו, אלא עסק התורה שהוא שם המוות, אתה מאכיל אותו שם המוות, רע, אתה הורג אותו. וממילא, לאחינו בית ישראל, שם חיים. מה צריך יותר? לכן, בספר שלו, כשהוא בנה את הספר שלו, על פי דברי, על פי התנא הקדוש, רבי פנחס בן יאיר, במסכת עבודה זרה בדף כ' כידוע,
ומה זה מתחיל? שאדם רוצה להגיע לקשר היותר גדול, כמו שאמרנו, נבואה, והתהלכתי בתוככם, נתתי משכני בתוככם, מה שדיברנו מקודם. מה זה מתחיל? תורה. מכאן אמר רבי פנחס בן יאיר, תורה מביאה לידי זהירות, זריזות, נקיות, פרישות, טהרה, חסידות, ענווה, יראת חטא, קדושה, רוח הקודש, תחיית המתים. עד תחיית המתים, מה שראינו אצל רבותינו, לא יאומן ויכול למשוך משך החיים מחי החיים להחיות את המת. ושבגמרא יש הרבה עובדות כאלה. כל הדורות היו מציאויות כאלה. ממש. ללמדנו שמתחיל הכל בתורה. הכל מתחיל בתורה. תורה מביאה, ידי זהירות, זריזות, וכמו כל הספר, המסילת ישרים, בנוי על הברייתא הזו של פנחס בן יאיר, מפרש כל מידה, מה עניינה, מה זה זהירות, מה זה זריזות, מה זה נקיות, מה, איך קונים אותה, מה הדבר שכל אחד ושלום לגרום להפסיד את הדבר הזה, ממש מבאר בטוב טעם ודע. ולכן יש מילה חזקה בשער של הספר. שמעתי מהזקנים בירושלים, כך אמר לי הרב קובשיץ עליו השלום, שיש קבלה מהרב הסבא מקלם, מתלמידיו הגדולים, תודה רבה, מתלמידיו הגדולים של הגאון הפסול מסלנט, זכר צדיק לברכה, שאמר, ברור הוא שהספר הזה, ספר מסילת ישרים, מתחבר ברוח הקודש. מתחבר ברוח הקודש. מאיפה הראיה? אומר שתי ראיות. כך שמעתי. אחת, בספר הוא כותב עצות, הדרכות, לימודים, איך לזכות ברוח הקודש. בספר הזה. נו, מי שלא זכה לרוח הקודש, איך הוא יכול לתת עצות והדרכות להגיע לזה? אם אדם לא יגיע לזה, איך אתה יכול לתת עצה לאחרים? כמו שהוא כותב בפרקי הזהירות, מי שעבר את גן המבוכה, יכול להדריך וללמד את האחרים איך להגיע לנקודה האמיתית. גן המבוכה, לברינט מה שנקרא, יש בחוץ לארץ, עד היום זה קיים. בעיר שלו, הרב היה בעיר שם בפדובה, עד היום זה קיים. יש גן שעשו את הגן הזה, גן. מלא מלא נטיעות, מלא מלא עצים, שבילים שהם צריכים להביא אל הדוסטרה במרכז. אבל הרבה פעמים אדם בא, פתאום נעצר. זה הטעיה, כמו מבוך מה שנקרא. מי שהגיע כבר לנקודה האחרונה, לגן, לדוסטרה הזו, למרפסת הזו, יכול לדריך את האחרים. לא, אל תיכנס מפה, תלך לצד הזה. תיכנס לפה, תבוא משם. למה? הוא כבר הגיע, אני יודע לדריך אותו. מי שהגיע לרוח הקודש, הוא יכול לדריך אחרים להגיע לרוח הקודש. כך הוא אמר, עוד ראיה. בספר הזה, ספר מוסר שרים, ספר המוסר המופלא, אומר, תמצא כל חידוש והערה בענייני מוסר ויראת שמיים, תמצא פה. או מפורש בדבריו הקדושים בהדיא, במפורש, תודה רבה. או שרמוז ונמצא בין השורות. כל הרגשה, תוכל למצוא את זה פה. ובזה אני מבין את השער של הספר, ספר מוסר הקשרים, שזה, כשנתחבר פעם ראשונה בחוץ לארץ, זה נתחבר באמסטרדם בשנת תקוף, 7 שנים לפני שהרב נפטר. מה כתוב בספר, בשער של הספר, שזה הרמח"ל עצמו כתב? ספר מסילת ישרים כולל כל ענייני מוסר ויראת השם. תגיד, מי אמר שזה באמת כולל כל ענייני מוסר ויראת השם? אולי יבואו עוד חכמים ועוד צדיקים ועוד ועוד, והם יכתבו גם כן ענייני מוסר ויראת שמיים ותיקון המידות וכו' וכו'. אז איך אדם יכול לכתוב כזה משפט שכולל כל ענייני מוסר? הכל נמצא פה? כן, הכל נמצא. או במפורש, או שתראה שזה רמוז, מונח בין השיטים, מונח בין המילים. כולל כל ענייני מוסר ויראת שמיים, וכמו שהביאו בשרים, שהגאון רב חיים מוולוז'ין זצ"ל אמר, תלמד בכל ספרי מוסר. בכל ספרי מוסר אדם לומד, מקבל איזה הערה, מקבל איזה הרגשים, מקבל איזה לימוד. כל ספר מוסר יש בו תועלת לאדם. אבל כך הוא אמר לו לתלמיד שלו, לרב זונדל, הספר הזה הוא יהיה המנהיגך, אתה תלך לפי דרכו. לכן צריכים בד בבד עם לימוד התורה
צריך שיהיה לאדם קביעות בספרי מוסר ויראה. מביא רבנו החפץ חיים זצ"ל בספר משנה ברורה, דיברנו על זה הרבה פעמים, סימן ראשון, בספר משנה ברורה, אות י"ב, מביא בדברי הרב קידר, הרב שלום בדרכי יוסף, שאמר, אמרה הגמרא במסכת בבא בתרא, ברא הקדוש ברוך הוא עץ הרע, ברא לא, תורת עבדים. זה התבליט המתקן שלו. מה זה? ודאי, לימוד תורה, חומש, משנה, גמרא, שולחן ערוך, הכל. אבל אומר הרב קידר דבר נורא, וקיבלתי מרבותיי, שלמה התכוונו כאן ברבותינו בדבר הזה, שהתבלין ליצר, לתקן אותו, זה לימוד התורה, הכוונה לספרי מוסר ויראה. ככה מביא הרב קידר, ומביא אותו המשנה ברורה. כשאומר הרב קידר, קיבלתי מרבותיי, אתה צריך לדעת מי רבותיו, מלאכים, מלאכים. היה רבו, רבי יונה נבון, בא נחפה בכסף, הוא כותב עליו רב חידה וגם המשפחה שלו כותב עליו ולא הניח רב פסקן בגלילותינו כמותו. פירוש שהוא היה פוסק אז בדור ההוא, באותו דור היה דור דעה, אני מדבר איתך לפני 250 שנה, מבין? והוא היה זה רבו המובהק, הוא עשה את רב חידה. והיו עוד הרבה רבנים, אור החיים הקדוש, רבנו הרשש, כך הוא אומר, קיבלתי מרבותיי, שזה הכוונה. אז לכן, ביחד, כשאדם בא לשיעורי תורה, צריך שיהיה לו את הקביעות בלימוד מוסר. וזה הדרך שיביא אותי לשמה לתורה. ביחד, זה לא סתירה. אדרבה, תראה כל גדולי רבותינו, שהיו לכאורה פטורים מללמוד מוסר, ואף על פי כן, קבעו עיתים לתורה. הגאון רבי צבי בלזר מביא בהקדמת הספר שלו, כותבי אור, אור ישראל, דבר מפליא. הוא אומר, כולם יודעים, מרן לבית יוסף, קודש קודשים, ובספקה וזה צהל, רבנו הגדול, זכותו יגן עלינו כל ישראל אחינו. בעל שולחן ערוך, כולם יודעים, היה לו מגיד. מה זה מגיד? מגיד זה, כמו שידוע, אדם על ידי שמתקדש ונטהר ועולה במעלות התורה, עסק התורה שלו בורא לו מין מלאך פרטי שבא ומלמדו תורה וסודות התורה. ואחרי פטירתו של מרן הרב השלום, הדפיסו את הספר הזה שנקרא מגיד משרים, וזה לא כל הספר, הרבה מהספר נאבד, לא בא לידינו, כמו שמגיע חידה, ושם יש לו מוסרים שהוא בא ואומר למרן קודש קודשי. ואי אפשר להאמין, אי אפשר להאמין על מה הוא בא ומדקדק איתו. רק רואים מפה את העוצמה, את הגדלות של מרן הרב השלום. כגון, אומר לו, מדוע ולמה עקרת רגל אחת ולא להרהר בדברי תורה? שומע? אדם פסע לא פסיעה שלמה, חצי, רק רגל אחת הוא עקר, בלי להרהר בדברי תורה, בא אליו, אומר לו, מה זה ועל מה זה? למה עקרת רגל אחת ולא להרהר בדברי תורה? נס שלא בא אלינו, אני אומר כמה קילומטרים, אבל טוב. בא רגל אחת, תבין על מה דקדקו איתו. מה? למה שתית יותר מדי מים? אמרו לי כולם, מה עשיתי? קוקה קולה שתיתי, מה אתה רוצה? שתי קצת מים, הייתי צנח. לא, תביעה. למה אכלת שני ענבים יותר? מה, אכלתי קרן? אכלתי קצת ענבים. לא, שמע איזה דקדוקים, עם מי יש לנו פה עסק? קודש קודשים, קודש קודשים. ומה הוא אומר לו? מביא, הרב ביצלם מביא שם בכמה מקומות, פרשת ויקהל ועוד, אומר לו, למרן, המלאך הזה, המגיד, אומר לו, שאתה לומד תורה, שוקד בתורה, שקידה עצומה, על זה הוא לא ביטל, על עקירת רגל אחת בלא דברי תורה, בלי עירות בדברי תורה, פלא. תקבע לימוד בספרי מוסר, כמו חובת הלבבות ועוד, בשביל להמריך היצר, להינצל מן היצר. אמר לי כולם, מי אתה מדבר פה? מדבר עם מי? אחד כמוני, אפס אפסים? מדבר פה עם מרן, קודש קודשים. מה אומר לו? נכון, שוקד, עמל בתורה, זכה למגיד, למגיד, זכה למלאך, תלאות, אנחנו לא מבינים מה שמדברים. עם כל זה, שיהיה לך קביעות בלימוד מוסר. למה? בזה תוכל להינצל מן היצר. אלה פלאות, אומר שם, מרביץ אליו עצמו, מזדעזע. עם מי מדברים פה? מלאכי עליון, יותר! ואף על פי כן, כולם צריכים, כולם צריכים. ואדרבה, אלה שהיו לכאורה, לפי הבנתנו הפרוטה, פטורים,
אתה רואה אותם ששקדו ושקדו ושקדו, ולומדים מוסר כל הזמן. רבי צהל עצמו שהיה קדוש השם, היה לו קביעות ביום, שני לימודי מוסר. בספר ראשית חוכמה, בספר שערי קדושה. זה היה לימוד שלו. בבוקר הלו שעה אחרי צהריים שעה, לא יומן כי יסופר. כאן הוא בא בספר תלדתה. ללמדנו שאין אופן אחר. מי שרוצה להיות עבד השם, אמת ויציב ונכון הדבר. עסק התורה, שקידת התורה, כמו שראינו, מה שרבינו הרב מיכאל זצ"ל הביא, שזאת היא התרופה היותר גדולה וחזקה, אבל צריכים בד בבד גם כן את לימוד המוסר לכולנו, בלי יוצא מן הכלל. הנה, רבינו הפה יועץ על הרב שלו, שהקדיש את חייו לדבר הזה, כותב, קצת מדבריו הקדושים, בספר פה יועץ, ערך מוסר, הרי הספר בנו לפי ערכים, לפי נושאים. עכשיו, הוא כותב ערך מוסר, נקרא כמה שורות, אומר, ידוע ומפורסם מעלת לימוד המוסר, כמה זה חשוב, נצרך לכולם, אנשים, נשים, בטף. אומר רב ישראל, גם נשים חייבות במוסר. שאלו אותו, אבל הגמרא בקידושין אומרת, ולמתן בניכם, בניכם ולא בנותיכם, שנשים פטורות מתלמוד תורה. אז איך הרב אומר דבר כזה, שילמדו מוסר? אמרתם צודקים? נשים פטורות מתלמוד תורה, אבל מוסר זה יראת שמיים, יראת שמיים כולם חייבים. גם אנשים וגם נשים וגם קטנים לחנך אותנו לדבר הזה. בידוע מפורסם מעלת לימוד המוסר, אומר רב פרי יועץ. ובזה פרשו המפרשים שהזכרנו מקודם בשם הרב חידה, מה שאמרו רבותינו, בראתי את שערה, בראתי לא תרת בלים, ואמרו, מושכהו לבית המדרש, אם אבן הוא נימוח, אם ברזל הוא מתפוצץ, כך אומרת הגמרא בסוכה, אם היצר הוא כמו ברזל, הוא יתפוצץ, ואם הוא כמו אבן, אז הוא נימוח, הוא נמס. מה זה הכפילות? למה יש פה כפילות? שני משנים אמרו, אם אבן הוא נימוח, ואם היצר הוא כמו ברזל, אז הוא מתפוצץ. מה זה? אומרים בשם רבנו מהר"ל, שביאר את הכפילות במאמר הזה, אומר, היצר בא בשני אופנים לתפוס את האדם. אחד, עצלות. הוא עושה אותו כמו אבן. כמו אבן. מה? איך תלך היום לשיעור? אמרו שהיום חום גבוה יש. יש חום גבוה, שרב כבד. 29 מעלות. אתה יכול להתעדות, תהיה רוחני ותעלב. יושב בבית. יושב בבית. אבן. מה אתה הולך לשיעור? מה אתה הולך לתפילה? אבן. אז אם הוא יצא רק הזה של אבן, אז הוא נימוח. על ידי תורה, על ידי מוסר הוא נימוח. ואם ברזל, ברזל זה סימן של השחתה. ברזל, לא תניף עליה ברזל, שזה מקלקל, הורס. מה זה? יצרה אחר, של לוין, שיעבור על הלוין. דבר מה שאתה רוצה, תאכל מה שאתה רוצה, תראה מה שאתה רוצה, תשמע מה שאתה רוצה. מותרים לך, מותרים לך, מותרים לך. זה יצרה של ברזל, קלקול, השחתה, לעבור על הלוין. אז אם הוא ברזל, הוא יתפוצץ, יהיה רסיסי רסיסים להתפוצץ. זה הכפילות. אם אבן הוא, שאומר אדם, תשב, תשב כמו אבן. בסוף יהיה נימוח. ואם ברזל, לקלקל, להשחית, לשבור, הוא יתפוצץ, יתפוצץ. אז אומר הפה לועץ, מה הכוונה במאמר הזה? היא הכוונה על לימוד המוסר. ועל פי רוב, מי שאינו מתמיד בלימוד המוסר, לא טעם טעם ירד חטא, שמשמע עד כדי כך. והוא מדגיש, יתמיד, שאחר דומד בידי איזה זמן, פעם ביובל, פותח ספר, קורא, מה אומרים לי, מה, משעמם. פה צריך התמדה, יום אחר יום, שעה אחר שעה, אז יראה, יראה. לא טעם, טעם יראת חטא, ודרכו ישר בעיניו. ככה זה נראה לו שהוא בסדר גמור, מה חסר, מה אני לא עושה. משתדל, מקיים את המצוות. כל ערב כיפור אני עושה כפרות, מזל בזה, ולא סתם תרנגול, תרנגול הודו, תרבים שיהיה מקום לכל העבודות. ובפורים, ודאי אני משתדל במצוות, משתדל לקבל הרבה, משלוח מנות, על נתינה לא דיברנו, כן? כל כאלה מצוות יש לו, מחפש, כן, מגבב. ומה עושים ממני, מה עשו לי, איך תראה את השכן שלי, איך הוא ותראה איך אני? אני ברוך השם, הולך להתפלל משבת לשבת, והוא מכיפור לכיפור, אז מי יותר צדיק? אני כמעט ל"ו, אתה מבין? דרך, איש ישר בעיניו, תמיד יצייר לו שהכל בסדר איתו, הכל בסדר איתו. אקספרס לגן עדן העליון, כן. אחר כך רואים את התוצאות. למה? כי לא, אומר לך, לא למד, לא טעם טעם יראת חטא, דרכו ישר בעיניו, והוא יהודי כשר. ככה הוא אומר, מה עשר לי?
וגם אם ישמע או פעם ילמד, פעם ביובל ילמד, דברי מוסר אינו פועל, אינו מתעורר, כי אין בשר המת מרגיש, כמו שאמרו הגמרא. ויש דברים שמטמטמים את הלב. ואכן אומר הרב, מה התקנה? בעינם ובדוגמאות, אינם שמחים על המצוות יותר ויותר ממוצא שלום רב. אמרו בעלי מוסר, חס ושלום, חס ושלום. אבל בוא נבדוק, אם היו באים אלינו ואומרים, אתה יודע, מחר ומחרתיים פטורים להתפלל. אין שחרית, אין מנחה, אין ערבית. איך הייתה התגובה? איי, חבל, חבל. או, כן, חבל באמת רק יומיים, למה לי יותר? סימן, אם אדם באמת מחבב את המצוות וטוב לו ורודף אחריהם, או, אוף, עול, עול, אין, ברוך השם, אין. אומר הרב, תשמח כי הוא מוצא יותר ממוצא של הרב. ואין מצטער על העבירות יותר חס ושלום ממי שמתו מוטל לפניו. למה? למה הרגישים נכבו? למה הלב לא חי? למה? כי הוא אומר, עשו עוונות, הלב מטומטם, ואין את ההרגשה הזו. אבל כשיהיה משתדל בלימוד המוסר, הרי הוא סולם המוצב לעלות בהר השם. הנה המוסר, הסולם, הגיע אותך עד למעלה. יקנה את טהרת הנפש, יגיע למדרגות עליונות, נפש קדושה, נפש טהורה, בשקידה, בלימוד מוסר, או לשמוע. שאדם יהיה רגיל לשמוע דברי מוסר. ואז ילמד לראה את השם, אז באמת ייכנס לו בליבו יראה שמיים טהורה. למה? כי כל עוד שהוא לא לומד, אז הוא, כמו שאמר הרב, הוא מרגיש את עצמו יהודי שלם, יהודי כשר. פתאום כאשר ילמד, ימצא בספר כתוב דברים שהוא לא חלם עליהם, כגון איסור גזל. מה זה איסור גזל? כולם עושים כך. היום כל המסחרים כך. אם אני לא אעשה את זה, אז אני ביום הראשון אתרושש. מה? זה נהגו. אין לך דבר יותר גדול מאשר המנהג. אם נהגו כולם לעשות גזלות בעבר במסחרים שלהם, מותרים לך. הונאה. בין הונאת ממון, בין הונאה בין אדם לחברו, קראנו פרשה שעברה. אוי, כמה זה חמור. הונאת ממון, שמענה אותו בממון, פירוש, דבר שעולה 10, מוכר לו את זה ב-1,000. הוא אומר לו, חירושך, שעשית לך הנחה גם. נשבע לו. מי יתיר? הונאת דברים יותר חמור. מצייר אותו בדיבורי. פעמים הדיבור מכאיב לאדם יותר אפילו ממעשה. אם ייתן לו סתירה או ידבר איתו איזה משפט כואב, המשפט הזה יכול להכאיב לו הרבה יותר, ותמיד לזכור את זה, דקר לו את הלב ונשאר. וזה דיבורי. ולפעמים, אפילו אם הוא לא מתכוון, זה לא מצווה שצריכה כוונה, אמר משפט, השני נפגע, השני זה, אתה יודע מה זה, אחר כך מתחילים צרות, אחר כך מתחילים השם לשמור. האדם שואל, מה זה, מה קרה, למה, מה עשיתי? בדוגמה, מה אמרה הגמרא, לעולם יהיה אדם זהיר בעונת אשתו. בבית, הוא כל פעם נגיד לקח, הוא נגיד לקח. ומתוך שעונתה מצויה, אז נימתה מצויה, וכו' למה שאומרת הגמרא, אני לא רוצה לחזור, כולם מכירים. אז הנה, אדם, היהודה הזיק הנפשי, להיזהר, להיזהר. אומר הרב, איך זה יבוא? מאיפה זה יבוא? מאיפה? תלמד מוסר, יגידו לו, ידריכו אותו, ילמדו אותו, איך אומר הדבר? שבועה, ודיברנו על המון פעמים. יש אדם שכל הזמן רגיל לשבועות. תראה את הגמרא במסכת שבועות דף למיטב, מה כתוב שם, חומר הדבר של שבועה, באיזה צרות, מביא אדם לעצמו, והוא שואל רק, מאיפה זה בא? למה זה? למה הפסדים? למה נזקים? למה? רגיל משבועות, כל הזמן נשבע בשם השם, מקרים על זה הרבה פעמים. חנופה, מה זה חנופה? שאומר לרשע צדיק אתה, במקום שיגיד לו, נהר אותו, שוב בתשובה, או, אשריך, ולוואי שירבו כמותך בישראל, מה שעשית זה בסדר, יש לך לסמוך, יש לך מה לסמוך, סמוך עליי, זה בסדר. אחד אומר, מזה אני נקי. זה גדר החנופה. האומר לרשע, צדיק אתה. אני נקי מזה. אני אף פעם שום רשע, לא אמרתי שהוא צדיק. עד שילמד בספר של רבצד הקרקל מרובין, הזכרנו, שלומדים מוסר רואים, ורגע, רגע, מה זה חנופה? האומר לרשע, צדיק אתה. אתה בסדר, לא עושה שום דבר רע. אומר, זה לא רק לחברו, זה גם לעצמו. לפעמים הוא עושה משהו שלא כהוגן, משהו שלא טוב, אני אומר, זה בסדר, זה בסדר. האומר לרשע, צדיק אתה. הרי כי אין בעצמו חנופה מצווה, בוא יותר משלוחות, אתה מבין? גם בעצמו יכול לעשות את זה. הנה, מי חשב על זה? מה, אני מחניף לעצמי? כן.
מה זה? אתה אומר לרשע שהוא עשה בסדר, יש לך מלסמוך לא נראה, הכל בסדר. גם לעצמו ככה. למד הוא סביר, ברכות, איך מדרך? ברכות חטופות, במהירות, בלי כוונה. הרי צריך להגיד תודה לבורא יתברך. אני לא מדבר על ברכת המזון, שיהיה חיוב דאורייתא, בוודאי צריך לסייר בה, וזה העצה הטובה, מביא בספר החינוך, תמיד אנחנו עוזרים על דבריו, במצוות תף למד כמדומני. לפעמים אדם רוצה פרנסה, רוצה שיהיה לו הכל בנחת, אומר, קיבלנו רבותינו הקדושים, רבותינו הראשיים כמלאכים, שאם אדם זהיר בברכת המזון, לברך אותה בכוונה, כדאי תוך ברכות, תוך סידור, ברכת השם היא תעשיר, ולא יוסיף עצב עימה. על זה זה נאמר. לפני איזה זמן בא אל היהודים, במעשה שהיה, איזה חצי שנה יותר, אומר לי, כבוד הרב, איך אמר לי? נתקע לי הפרנסה. נתקע לי הפרנסה. אומר לך, מה אתה עושה בני? מה אני מבין, מה אני יודע? אבל אני אגיד לך, העצה של רבותינו, תתאמץ אתה והגברת לברך ברכת המזון מתוך סידור. תרדו בזה. הרי איזה זמן בא אליי, אומר לי, נפתח, נפתח. ולא רק זה, כל ימי הייתי מברך ברכת המזון בעל פה, ושלוש מילים בברכת המזון דילגתי. עכשיו אני רואה, שלוש מילים ברכת המזון הייתי מחסר. ככה אתרגל. עכשיו אני רואה חדשות, הנה. ברכת המזון, לאט לאט, תגיד תודה. איך אדם היה, כשהיה רעב, מה היה חיה? היה אריה, היה סכנה, היה תביא. צבא, שמח, תגיד תודה, תדע לברך, לא, תתת חטיפה, ככה, ככה. ברכות, ברכות השחר. יש אחד אומר אותה, כמו עשרת בני המן, בשימה אחת, את כל הברכות, 18 ברכות, מהר, מהר, מהר. למה? תגיד תודה. אני נותן לה יעד כוח, איך היינו אתמול, עייפים, שחיתים, וקם, בא, ברוך השם, הכל בסדר. תגיד תודה לבורא, ברך, מה תקנו? אוקיי, עברים? כל הברכות הללו, זוקף כרופים, תגיד את זה בכוונה, לא, יש בדרך, הולך בדרך, אומר את זה, אתה מבין? אבל הזמן, צריך להגיע לפני שתבח, אתה מבין? זה הכל ברור. קדשתינו לרחוב עדי נהרדה, את כל הרחבות הוא מקדש. לא, מיתון, מתון, נעת נעת, אומר הרע. נהנה ולא ברכה, דברים בטלים, או, מה נגיד על זה? שעליהם אמרו רבותינו, הוגעתם את השם בדבריכם, בדיבורים שלכם. בראתי שמיים בארץ, במדרש כתוב. לא נתייגעתי. מה מעייף לכלפי שמיים? מה מעייף שם? הוגעת את השם בדבריכם. טיפוטים, אדויים, כל הדיבורים הללו. והחמור, לשון הרע, כנגד כולם, כנגד עבודה זרה, פתולה ושיחות דמים, וכאילו הרעיות, מרן הרעות. וכהן הרעות רבות, וביטול תורה כנגד רובם, והם עבירות חמורות, ודשו בהם רבים, ונעשו כיתר. כך אומר רב פלרס על הרשימה. למה? התרגלנו. אז מה יעזור? איך נצא מזה? הרי בסוף כל אחד מאיתנו יצטרך את חשבון. תלמד מוסר, תלמד מוסר. אז אומר, זה יועיל לו. ידוע שכל התחלות קשות, התחלות קשות, ובתחילה קשה בעיניו ללמוד ולשמוע דברי מוסר, ולא יכנסו הדברים אליו, עזור אותי, לא מעניין. אבל בסוף יכנע לבבו, יערב לו, יבושם לו. ואומר רבנו הרמח"ל, אני מסיים בדבריו במאמר דרך עץ חיים, וזאת היא התרופה היותר גדולה וחזקה שתוכל למצוא נגד היצר. היא קלה ופריה רע ותועלתה מרובה. לימוד מוסר, חשבון הנפש. כמו שרבותינו היו עושים. זה דבר קל, מה מבקשים פה? התאמצות, להוציא כסף, להתייגע? לא. דבר קל, הפרי, אחר כך זה רואים, זה דברים נפלאים. בכל התחומים. אם זה בן אדם במקום, אם זה מדם לחברו, אם זה בשמרת הזמן, אם זה בדקדוק ההלכה. זה לא ברגע, היום למדתי מוסר, זה לא פועל על הרגע. לאט לאט, כנס בליבו ויפעל. לכן אומר הרב, להתחזק בדבר הזה. החזק במוסר, אל טרף, חזק ואמץ לברך. השם ובעזרנו אמן ואמן. אנחנו מקריאים פה, יש לנו המלצה, לידי חכמים, על...